כן, אז אנחנו יצאנו לדרך עם המשחק כאן במושבה, דקה אחת של כדורגל עדיין 0-0 בין בני יהודה בכתום המרקר הזה מול בני סכנין בחולצות הלבנות. בואו נעבור בזריזות להרכבים. תחילה עם האורחים מסכנין עם מחמוד קנדיל בין הקורות, עלי עותמן, יבשה, מסריפה, לחלת חלילה, קפטן המיתולוגי, סלווידה, דיאקמונה, הבלם הקונגולזי החדש, יאב גנאים, אלבן פנישי, הבלם הקוסוברי, פירס מוגרבי, מוחמד קליבט ושלומי אזולאי. אלו ה-11 של מוטי אזולאי, מאמן השוערים של בני סכנין, כמו שאמרנו, הזכרנו, כאשר הזכרנו את בני בן זקן, הוא ועוזר המאמן שלו, יחד עם שני שחקני החיזוק החדשים, מרן רדי וקלאודימיר פררה, צופים במשחק מהיציאה, טרם עברו בבקרה. מנגד, ה-11 של יוסי אבוקסיס, עם עומר נירון, בנו של דני נירון, שחקן העבר, ילד בן 17, בהופעת בכורה, בבוגרים של המועדון, יחד עם שי קוסטנטין, איציק עזוז הקפטן, דן מורי, דניאל פלשר, מתן בלטקסה, שהגיע השבוע בהשאלה ממכבי תל אביב, יובל אשכנזי, אסמאעיל אסורו, דולב חזיזה, מאביס צ'יבוטה וירדן שואה. אנחנו נציין 6 שחקני בית ב-11 של בני יהודה, דבר מאוד מאוד מבורך ויפה לראות בקבוצה הזאת. בוא נראה את ההזדמנות הראשונה במשחק לזכותה של סכנין. מוגרב מעביר את הכדור ימינה לעברו של עלי עותמן, סגירה טובה של הגנת בני יהודה. צ'יבוטה, כמה שהוא מהיר הבחור הזה, מאביס צ'יבוטה עוצר את הכדור. צ'יבוטה הולך ימינה עכשיו לעברו של חזיזה, הכדור מגיע לעבר מספר 7 שי קונסטנטין, מנסה להגביה את הכדור, לא מצליח. הזדמנות נוספת לסכנין לצאת קדימה עם קליבט, עדיין קליבט, סורו מבצע את העבירה. חייב להיות כרטיס צהוב לחובתו של אסמאעיל אסורו. כדור חופשי לזכותה של סכנין. סורו, הזדמנות עכשיו לבני יהודה לצאת קדימה עם דולב חזיזה, גם שואה פותח, זה יכול להיות מעניין. כדור טוב עכשיו, לא מספיק טוב, עלי עותמן מכסה את הסכנה הזאת. אופי של סיבוב של סורו, האשכנזי יורד לאחור, חזיזה. חזיזה, יופי של עצירה עכשיו של קונסטנטין.
כדור הקרן של צ'יבוטה, זה יכול להיות מעניין. קוסטנטיני מבולה! הכדור הזה קרוב מאוד. חזיזה. נחת, בלי פאול, נחת. בסדר. אחורה, אחורה. בלי פאול סייד. בלי פאול סייד. לבד, לא, יש, יש, מורי, מורי. מורי. אבו סורו. סוף, סוף, סוף. סורו. אוקיי, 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 סובב, סובב. כן, בוני, שמונה דקות של כדורגל כאן במושבה, עדיין 0-0 בין בני יהודה לבין בני סכנין. לא ראינו יותר מדי מצבים לעבר שני השערים, כאשר הכדור הזה מגיע לעברו של מחמוד קנדיל בין הקורות של בני סכנין. הזכרתם בפתיחת השידור את אמיליוס זובס, אז יש עוד שחקן בכיר בבני יהודה שלא משחק ולא מסיבות מקצועיות. השחקן נונה לשם סטפיני, שהאיש שהפקיע את פנדל הניצחון בגמר הגביע נגד מכבי תל אביב לפני שנתיים, מסרב לחתום על חוזה חדש במועדון, וזו הסיבה שגם הוא נותר מחוץ לסגל אצל ברק אברמו ויוסי אבוקסיס. לא שקט בכל מה שנוגע לגזרת החוזים, לגזרת השחקנים. סטף איניש בהחלט שחקן בכיר במועדון הזה, והוא כמובן לא לוקח חלק במשחק. הציעו לו חוזה חדש לשלוש שנים, הוא מסרב לחתום על החוזה הזה, וזו הסיבה שהוא רואה את חבריו מהיציע. בואו נראה בינתיים את... אותו עכשיו לברו של קונסטנטין, זה יכול להיות מסוכן. קונסטנטין עם הניסיון הזה, הכדור ליד השער. Yeah.
עוד ניסיון עכשיו, מוויץ שבו אתה לא מצליח לעצור, זה יכול להיות מעניין, הניסיון מעל השאר של קנדיל. שועה עוצר את הכדור בצורה נהדרת, צ'יבו אתה רוצה את הכדור. איסמאעיל אסורו, יש עבירה על סורו. כדור חופשי, לזכותה של בני יהודה, דן מורי ליד הכדור, מורי מביטה מעל השער של קנדין, עוד ניסיון טוב של בני יהודה. חזיזה. היי!
איציק, קרוב למורכבי, זרו. איציק, תן למורכבי, שחרר את זרו קדימה. איציק. עשור אותם, בסדר. עוד ניסיון עכשיו של בני יהודה. קנדיל לוקח את הכדור. הסכנה לא הסתיימה, חזיזה מקבל אותו עכשיו. צ'יבוטה מנסה להעביר את הרוחב. שדה, איציק. מביס, שלנו. מביס! כן, בוני, 17 דקות של כדורגל, עדיין 0-0, עדיין ממתינים להזדמנות הראשונה במשחק, משחק מאוד מאוד מאופק מצד שתי הקבוצות, בעיקר מהצד... כן, אתה יודע, אנחנו, זו רק תחילת העונה, אז אנחנו עדיין עדינים. בואו נגיע לחודשים, דצמבר, ינואר, אז נוכל להגיד פתיחה רעה מאוד של הקבוצות. כן, שלושה בלמים עבור שני המאמנים כאן על קר הדשא. תכף נוכל לציין אותם, אז כאמור איציק עזוז מתופקד כקפטן הבלם של הקפטן של בני יהודה, יחד עם דן מורי ויחד עם דניאל פלשר הצעיר, תוצר מחלקת הנוער של בני יהודה. בינתיים עוד ניסיון עכשיו של בני יהודה, זה יכול להיות מסוכן, הכדור מספיק מדויק לברו של שיין קונסטנטין, ומעבר של בני סכנין גם כן שלושה בלמים, כשאנחנו מדברים על סארי פלח, סלוויד דיאקמונה הבלם הקונגולזי, ואלבן פנישי הבלם של נבחרת קוסובו. היו חששות בפתיחת מחנה אימונים של סכנין מפנישי, רצו לשחרר אותו תחילה, בלם שהגיע מגרסופרס, אבל בסופו של דבר השתכנעו לתת לו את ההזדמנות לפתוח את העונה עם הקבוצה מהצפון. בינתיים חזיזה עכשיו מנסה להכניס את הכדור הזה, לא מספיק מדויק לברו של שוע, הכדור יישאר בשורות בני סכנין. ואתה יודע, דיברנו על כל מה שקורה במועדון הזה מהצפון בפתיחת המשחק, אין מאמן שעומד על הקווים, שני שחקני חיזוק עדיין יושבים ביציע, ושחקן שבכלל לא היה בתוכניות, ישראל זגורי, עכשיו הלך לערוך את החימום שלו, אז ככה שאני לא מבין איך הנהנים עובדים שם בבני סכנין. יהיה מאוד מאוד מעניין לראות איך הקבוצה הזאת פותחת את העונה בשבוע הבא, במאני טיים האמיתי מול הפועל רעננה. פשוט זה לא הולך להיות עבור הקבוצה של בני בן זקן. מוגרבי, קליבת עכשיו מקבל את הכדור, זרות 1-0 קליבת, איזו הזדמנות שמה של מוחמד קליבת לכבוש את השער, לא מצליח להקשית מעל עומר נירון. שיהיה, שיבחת את החוליה התקפית, אבל מי כמוך שחקן התקפה, ברגע שלא נותן מספרים, זה בעיה גדולה מאוד. אנחנו מדברים על מוחמד קליבת, 0 שערים בעונה שעברה, שלומי אזולאי חלוץ 9, 6 שערים בלבד. אם הם לא יתרמו, אם הם לא ייתנו הספק גבוה יותר בעונה הקרובה, בני סכנין תתקשה מאוד לעמוד במטרות שלה. בינתיים עוד הזדמנות עכשיו של מביס צ'יבוטה, איסמאעיל אסורו. וואו.
אבל בוני, אתה יודע, זה, כל העניין הזה זו חלמאות אחת גדולה. כי אם הקבוצה תעבור השבוע בבקרה התקציבית, למה היא לא יכולה לעבור לפני שבוע, לפני שבועיים, אתה יודע? לא. הניסיון הזה עכשיו של שלומי אזולאי, הזכרנו את המספרים שלו, עולה מעל השער של עומר נירון. בינתיים הייתה לו הזדמנות אחת לעמוד מולה, מול מוחמד קליבאת, לקח את הכדור הזה כמו שצריך. הנה ההזדמנות של שלומי אזולאי, עולה מעל השער של הילד בן ה-17. הנה. ואפשר לראות, יכולנו לראות. צ'יבוטה מנסה להכניס את הכדור, יופי של כדור עכשיו לחזיזה, אבל יש עמדת נבדל. עוד הזמנות עכשיו אזולאי, קליבאת, קליבאת מקבל את הכדור, עדיין מוחמד קליבאת. שי קונסטנטין מחפה על הסכנה הזאת. חלילה. הלילה. לא מצליח להגביע את הכדור כמו שצריך. דין מורי מרחיק את הסכנה. חזיזה עכשיו, שואה רוצה את הכדור, שואה מקבל אותו עכשיו ונבדל, צ'יבוטה יכול לקבל את הכדור עם הרוחב, זה מה ששואה עושה, אבל לא מדויק. צ'יבוטה מקבל את הכדור בחזרה, זה יכול להיות מעין עכשיו, צ'יבוטה עם רגל ימין. שלומי אזולאי עכשיו, שלומי אזולאי, קליבאת עושה את התנועה, עדיין שלומי אזולאי מעביר את הכדור קליבאת, זה חייב להיות 1-0! עוד הצלה, עוד הצלה גדולה של עומר נירון! איזו הזדמנות שמה, בינתיים מוגרבי מעל השער!
הזדמנות שנייה גדולה לבני סכנין, פעם נוספת. מוחמד קליבת אחד על אחד מול עומר מירון, יופי של כדור של שלומי אזולאי. אבל קליבת לא מצליח להכניע את הילד בן ה-17, 2-0 למירון בינתיים בקרב הזה מול מוחמד קליבת. שואה. חלילה, מאבד את הכדור עכשיו לעברו של סורו. סורו, אשכנזי מקבל עכשיו, 25 מטרים מהשאר, אשכנזי עם רגל שמאל, חלש מאוד. מוגרבי. אלי אוטמן רוצה את הכדור, מקבל אותו עכשיו. שלושה שחקנים בתוך הרחבה של בני סכנין. קליבת, לב ראש של מוגרבי, אופי של תנועה של פירס, כדור טוב עכשיו. כדור טוב עכשיו לב ראש של אלי אוטמן, גם אזולאי וגם קליבת נותנים בתוך הרחבה. מי שקבל את הכדור הוא יהיה בגניים. חלילה, קליבת, יופי של תנועה של מוחמד קליבת. 30 מטרים מהשאר קליבת, מעל השאר. מוגרבי, לתוך הרחבה, נגיחה טובה מעל השער.
עוד ניסיון עכשיו של בני יהודה, זה יכול להיות מעניין. צ'יבו אתה מקבל את הכדור. חזיזה, כדור טוב עכשיו לעברו של קונסטנטין, יכול להעביר את הרוחב. קונסטנטין מתחיל ללכת, מחליט ללכת על ביתה. קונסטנטין. שמי, בוא לפה, בוא. חלד, בוא דה לשס. לכיוון השאר, כיוון, לא ברוס, כיוון. מוחמד קליבאת, עם הכדור החופשי הזה. שלושים וארבע דקות כאן במושבה, עדיין 0-0 בין בני יהודה לבין בני סכנין. עוד ניסיון עכשיו מעל השער של עומר נירון, אבל לפני מספר דקות קיבלנו הזדמנות ענקית של סכנין. פעם נוספת מוחמד קליבאת מקבל הזדמנות אחד על אחד מול עומר נירון, אבל פעם נוספת הילד בן ה-17 יוצא עם ידו על העליונה, לוקח את הכדור ממוחמד קליבאת ומשאיר אותנו עדיין על 0-0 כאשר אנחנו 10 דקות לסיום מחצית הראשונה כאן במושבה בין בני יהודה לבין בני סכנין. בינתיים הכדור הזה מגיע לברו של חלילה, למוגרבי. מוגרבי מאבד את הכדור, הזדמנות ליובל אשכנזי. צ'יבוטה עושה את התנועה, גם ירדן שואה. בינתיים הילד של בני יהודה, לא ראינו אותו מספיק מעורב במשחק. לעומת שהמשחקים שקדמו למשחק הערב, ראינו אותו פותח מצוין את העונה הזאת בגביע הטוטו, ירדן שואה, עם 3 שערים עד עתה במפעל. בינתיים שרי פלח מעביר את הכדור לברו של דיאקמונה. אלי אוטמן מקבל אותו באגף הימני. סליחה, לא שמעתי? בסדר, בסדר, לא מספיק מורגש, אני אגיד לך את האמת. יותר חלד חלילה לוקח על עצמו במרכז השדה. אבל גנאים ראינו אותו בכמה משחקים, לא רע בכלל. בינתיים עוד כדור עכשיו לברוש של שלומי אזולאי. קליבאת עושה את התנועה. כדור הרוחב, לא מספיק טוב. דן מורי מנקט. אז אם אתה ראית אותו יותר פעמים, אז אני הולך איתך במקרה הזה. בטח ובטח שמדובר בשחקן בית של המועדון, דבר שמאוד מאוד חשוב בבני סכנין, דבר שקצת נחלש בשנים האחרונות, אז גנאים בהחלט יכול להוסיף המון לבני סכנין, גם העונה וגם בשנים הבאות. בינתיים עוד כדור של אלי אוטמן הישר לידיים של נירון, שבינתיים רושם 36 דקות מצוינות מבחינתו. הנה הוא כאן, הנה שני השחקנים שדיברנו עליהם, גם קלאודימיר פררה וגם למעלה, תכף המצלמה תיפתח, נוכל לראות את מהרן רדי. אין מה לעשות, שני השחקנים הללו, זה עדיין לא בטוח, אנחנו עדיין לא בטוחים ב-100% שהשניים הללו יוכלו לעמוד לרשותה של סכנין במשחק הפתיחה בשבוע הבא נגד רעננה. תראה.
שמע, הקוסוברי מגיע עם רזומה לא רע בכלל, בלם פותח שנבחרת קוסובו ובלם של גרסופרס, בלם פותח של גרסופרס עד העונה שעברה, הוא ירד לספסל בעונה שעברה וזו הסיבה שהוא עזב את הקבוצה, רק בין 20... ובהמשך לדיון שלכם, אנחנו מדברים עם שחקנים בבני סכנין, והם אומרים לי, ברגע ששני השחקנים הללו, בוודאות אנחנו מכוונים לפלייאוף העליון, אז אנחנו לא צריכים לעשות להם הנחות, אתה יודע, יכול להיות פלייאוף עליון, זו המטרה שלהם, אך ורק פלייאוף עליון עם השחקנים הללו, אנחנו יודעים שהנהלה השקיעה הרבה מאוד כסף כדי להביא את אותם שחקנים, בתקווה כמובן שהכסף ייכנס גם הודות לעזרה מהעירייה, ולא רוצים לעשות את אותה עונה שהם עשו בעונה שעברה, מאבקי תחתית, למשוך את העונה בפלייאוף התחתון, רוצים אך ורק פלייאוף עליון בבני סכנין, זו הסיבה שגם הציעו חוזה בעונה שעברה, חוזה יקר וארוך טווח למפירס מוגרבי, רוצים שם. עדיין לא, לצערי עדיין לא, פירס מוגרבי, אנחנו יודעים שזה השחקן של בני סכנין, אם סכנין באמת רוצה לתקוע יתד בפלייאוף העליון העונה, היא חייבת את פירס מוגרבי גדול העונה, אבל בינתיים זה לא זה בחלק הראשון של המשחק, אולי במחצית השנייה אנחנו נראה את מוגרבי מעט מתעורר, אבל צריך לומר, אם קליבת היה מעורה במשחק, ערני במשחק, הסכנין כבר הייתה ב-2-0 מול בני יהודה, כי ההגנה של בני יהודה מתקשה מאוד לעצור את החלק ההתקפי של בני סכנין, גם מזולי, גם קליבת וגם פירס מוגרבי. דן מורי כרגע מקבל את הכדור 6 דקות לסיום המחצית הראשונה. אפשר לראות את המשחק עומד לחלוטין, אני מאוד מאוד מאוכזב מהשחקנים של בני יהודה שפשוט עומדים במקום, גם צ'יבוטה, גם ירדן שואה, גם קונסטנטין, גם חזיזה בצד השני, אף אחד לא עושה תנועה. סורו. צ'יבוטה רוצה את הכדור, עדיין איסמאעילה סורו, הקשר מחוף השנהב. כדור רע מאוד של סורו. מוגרבי, כדור טוב עכשיו לעברו של קליבת, בין שני שחקני ההגנה. Dan, Leap out, leap out, leap out, leap out.
חזיזה. שיבוטה מקבל את הכדור. שי קוסטנטין ליד הכדור עבור בני יהודה, כדור עולה גבוה, נגיחה כמעט, עוד הזדמנות של מורי. יאללה שער, זאת תהיה קרן עבור הזהובים. Thank you.